שלום לכם, לילה טוב. אז לאחר שלושה חודשים שרק כל אחד נשמע ברחובה של עיר בהקשר של הרפורמה במערכת המשפט, לאחר שבועות רבים שנראה היה כי קבוצה קטנה היא זו שקובעת את סדר היום הציבורי בישראל והיא זו שתחליט מה יהיה כאן ומתי, לאחר תקופה שהמדינה הייתה שבויה בידי צד פוליטי אחד בלבד, שמחליט מתי ניסה, לאן ניסה ומתי רק נשב בבית בחיבוק ידיים, השבוע הגיעה תשובת הנגד. הימין ותומכי הרפורמה התעוררו, והם עושים את זה בגדול, בגאווה עצומה, ולא כאזרחים סוג ב' במדינה, אלא כמייצגי הרוב. הרוב שבחר ממשלת ימין, הרוב שבחר רפורמה משפטית שעניינה תיקון מערכת המשפט ואיזון בין רשויות המדינה על מנת לחזק את הדמוקרטיה כאן, ולא חלילה להפך. לאחר כמה חודשים הבין הימין שלא מספיקה הפגנת ה2.5 מיליון ב-1 בנובמבר בקלפי, ולא ניתן לשבת בחיבוק ידיים במשך 4 שנים ולהפקיר את הרחוב למי שחושב שהמדינה שייכת לו. הימין הבין שהדרך לתיקון מערכת המשפט לא עוברת רק בוועדות הכנסת ובמליאה, אלא גם ובעיקר ברחוב הישראלי. היו מי שטענו כי מאחורי נציגי הימין בכנסת אין מי שתומך ברפורמה, שהם הקצינו והלכו למחוזות אפלים. אך אל מול כל הטענות הללו, השבוע הגיעה התשובה. הרבבות שיצאו מבתיהם בתחילת השבוע לירושלים והערב לתל אביב, אומרים בפה מלא, כן לרפורמה, כן לדמוקרטיה, כן לשלטון הרוב. ובשולי הדברים כדאי לזכור, בתוך כל הקושי של המחלוקת בעם, של הפילוג והשנאה לפעמים, יש מה שמאחד אותנו ושומר עלינו עם אחד. שבועות ספורים לפני יום העצמאות ה-75 למדינת ישראל, סמל ההפגנות מימין ומשמאל הוא הדגל שלנו, עם מגן הדוד במרכזו. הרוב המוחלט של המוחים משני צידי המתרס, בסך הכל רוצים שיהיה כאן טוב יותר. ביום הולדת 75 הוא זמן טוב לבירור והעמקה. זאת בלבד שבסופו של דבר, הדגל הזה, עם מגן הדוד במרכזו, הוא ינצח. אז אנחנו...